בעזרת השם נראה כמה נקודות מפרשת השבוע שתהיה בשבת הקרובה, פרשת בלק. כמו שהזכרנו, הפרשיות האלה זה הסיפורים של עם ישראל בשעה שהם הלכו את 40 שנה במדבר. ויש יסוד בכלל גדול מאוד בכל דבר שאנחנו לומדים בתורה, ובפרט בסיפורים האלה. התורה היא נצחית. מה הכוונה היא נצחית? נכון שאנחנו קוראים סיפורים שהיו לפני 3,300 שנה, אבל בגלל שזה תורה, אז התורה בעצם, הסיפורים האלה מתקיימים בכל דור. ולא רק שהם מתקיימים בכל דור, הם מתקיימים בכל אדם. כי כל מה שקורה בעולם, אתה יודעת, זה את העולם נתן בליבם, אומר שלמה המלך. וגם את העולם נתן בליבם, פירוש הדבר שכל מאורעות העולם, כשאנחנו יודעים, לומדים להסתכל על זה נכון, אז, וזה אחד הבחינות שנקראים סודות בפנימיות התורה, זה ללמוד איך כל הדברים האלה בעצם מתקיימים כל הזמן. התורה זה לא סיפור שהיה פעם. זה שורשים להנהגה של בעצם כל הדורות עד שיבוא משיח צדקנו. אחר כך הוא כבר ילמד אותנו עוד רובדים חדשים בתורה. הפרשה הזאת, פרשת בלק, ההתחלה שלה זה מספרת לנו על שתי טיפוסים, אבל בפרט אנחנו נתמקד באחד מהם, שזה בלעם. בלעם, אנחנו יודעים גם ממה שחז"ל אומרים על פי הפשט, ויותר מזה מה שכתוב בזוהר הקדוש, זה היה אחד האנשים, קודם כל אחד הרשעים הגדולים ביותר בכל הדורות, וגם לא רק מצד הרשעות שלו, גם היה אדם מאוד טמא. והיה לו עניין להעצים את הטומאה. ואפילו מה שרש"י כותב, מה שהמדרש אומר, הוא בא לאתון שלו. זה, גם בדור שלנו זה חידוש. ועם כל כך שאנחנו אומרים על הדור שלנו, זה, בוא נגיד, ברוך השם, זה עוד לא כל כך מצוי, שאדם יבוא על האתון שלו. עכשיו, לכאורה, מה, יש תאווה בזה בכלל? יכול להיות בכלל לבן אדם, או שזה חולה נפש גמור, או שזה... אז אומר הזוהר הקדוש בפרשה שלנו, הזוהר אומר, זה לא... זה היה לו עבודה רוחנית בזה, לטמא את עצמו, כמו שאדם שמקדש את עצמו יכול להמשיך השפעות רוחניות, כך זה לעומת זה עשה אלוקים. כשאדם מטמא את עצמו, גם יכול להמשיך השפעות. רק זה השפעות שבסופו של דבר, בוודאי שאדם משלם על זה תשלום מאוד מאוד גדול. כל זה כתוב בזוהר של הפרשה. אז אנחנו יודעים, בלעם הוא רשע מצד השנאה שלו לעם ישראל. הוא טמא מאוד מצד מה שהוא עושה. וזה אחד, וחז"ל אומרים שזה אחד האנשים הכי רשעים והכי טמאים שהיו בכל הדורות. ועם כל זה, כשאנחנו מסתכלים על הפרשה, ואנחנו רואים איך הוא מדבר, איך הוא מתנהג, על מה אנחנו רואים? את אחד הצדיקים הכי גדולים. בלק היה מלך מואב, הוא פחד מישראל. והוא שלח שליחים לבלעם שיבואו יעזרו לו. כי ידוע, בעולם היה ידוע שבלעם יש לו כוח כללה מאוד גדול. זה חלק אחד מענייני הטומאה שלו. אם הוא מקלל או מסתכל ונותן עין הרע, אומר הזוהר הקדוש שאי אפשר לשער את גודל הרוע והערס שהיה בכללה שלו, בהסתכלות שלו. ואז בלק, שידע את זה, שלח אליו שליחים, בוא אליי, אני אתן לך הרבה כסף, בוא תעזור לי. מה אומר להם בלעם, בשעה שהם באים אליו השליחים? אני כדאי לראות את זה בפנים. אומר, בלעם עונה לו, ויאמר עליהם, שהשליחים של בלק הגיעו אליו, ואומר עליהם, לינו פה הלילה, ואשיבותי אתכם דבר, כאשר ידבר השם אליי. וישבו שרי מואב עם בלעם. מה אומר להם? אני עושה רק מה שהקדוש ברוך הוא אומר לי. בוא, ולא רק זה, לא רק שאני עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לי, אומר להם, אני גם מובטח אני שהוא גם יגיד לי מה לעשות. ובאמת, מה כתוב? רק הלילה, רק תלונו פה בלילה, אני מדבר איתו בלילה בדרך כלל. איזה מדרגה רוחנית, מה זה משה רבנו, מתי שהוא רוצה מדבר עם הקדוש ברוך הוא? שימו לב. ויבוא אלוהים אל בלעם ואומר, מי האנשים האלה עמך? אז הוא מספר לו את זה, והוא מספר לו את כל הסיפור. ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. אני לא מושך ללכת. מה אומר להם בלעם בבוקר? וקם בלעם בבוקר ואומר אל שרי בלק,
לכו אל ארצכם, כי מעין השם נתיתי ללוך עמכם. לא, לי לא היה אכפת ללכת איתכם, אבל הקדוש ברוך הוא לא הרשה לי. הוא לא הולך איתם. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, זה לא. מי מתנהג בצורה כזאת? קודם כל, אנחנו רואים מצד הרצון שלו, הכי מבוטל הקדוש ברוך הוא. דבר שני, גם, יותר פלא אפילו, שהקדוש ברוך הוא באמת מדבר איתו. שימו לב, עם מי הוא מדבר? עם בן אדם שבעל על הטון, הקדוש ברוך הוא מדבר. טוב, בלק שולח לו עוד שליחים. בלק הוא, היה לו איזה ניצוץ של ברסלב, לא מתייאש. שולח לו עוד שליחים. ויען בלעם ויאמר אל עבדי בלק. אז זה השליחים השניים כבר שבאו אליו. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם אלוקי לעשות קטנה או גדולה. אתם מכירים מישהו בדור שלנו שיכול להגיד כאלה דיבורים? אפילו תנועה קטנה אני לא עושה בלי הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו רואים? לכל אורך הדרך, וזה ממשיך הנקודה הזאת, כל אורך הדרך, מה הדיבורים של בלעם? הדיבורים של הצדיק הכי גדול. לא אוכל לעבור פי השם אלוקיי לעשות קטנה וגדולה. אני מבוטל כזה בדרגה כזאת לקדוש ברוך הוא, שאני לא יכול לעשות. פה מתעוררת השאלה, איך זה מסתדר? אנחנו יודעים שהוא רשע ותמה גדול מאוד, ואנחנו רואים שהדיבורים שלו זה דיבורים מאוד מאוד גבוהים מבחינה רוחנית. זה דיבורים של אמונה והתבטלות לקדוש ברוך הוא מאוד גבוהים. לכן, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, יסוד מאוד גדול. אמרנו שאת העניין של בינה לומדים בכל דור ובכל אדם. יש בחינה ביצר הרע של שקר, של צביעות. של צביעות. יש שתי נקודות שבעצם שם היצר הרע של הצביעות ושל השקר מצליח להיכנס אלינו. בשתי נקודות הוא נכנס אלינו. אחד זה מידת הגאווה, והשני זה התאווה הידועה. ברגע שאדם יש לו גאווה ותאווה ידועה, שידע, היצר הרע יכול לבוא ולשקר אותו ולרמות אותו, והאדם יגיד ויחשוב, אני אחד מהצדיקים הכי גדולים בדור ובעולם, ופשוט, למה לא מדברים עליי? כי אני כזה גדול שאני חייב להיות צדיק נסתר. זה חייב להיות ככה בבחינה הזאת. ואדם לא יודע שבעצם המידות שלו הן מניעות את כל זה. זה הבחינה של בלעם. הבחינה של בלעם זה נקרא הצביעות שאפילו האדם בעצמו לא יודע את זה. באמת, מה אנחנו יכולים לעשות במציאות כזאת? יש יצרה שהוא יותר חכם מאיתנו. מאיפה אנחנו יודעים? על כל פנים יותר חכם כרגע. לא בכלליות. כרגע יותר חכם מאיתנו. מאיפה אנחנו לומדים את זה? והנחש היה ערום מכל חיית השדה. יש לו ערמומיות כזאת שיכול לבלבל אותנו ולעטות אותנו באופן כזה. וצריך, כל אחד צריך לדעת, תמיד יש יצרה כזה. לכל אדם יש יצרה כזה. זה, בדרך כלל זה בא ברמות מאוד פשוטות אצלנו. לדוגמה, מי שנשוי אז מאוד יבין את הדוגמה הזאת. מי שלא נשוי זה הכנה לנישואים. אז יכול לקחת את זה כסדנה והכנה לנישואים. האישה לפעמים קורה פעם בחודש שהיא באה בתלונה לבעלה, אתה לא בסדר. בדרך כלל שהאישה אומרת לבעלה, אתה לא בסדר, מה התגובה הראשונה? הממוצעת הרגילה. קודם כל, 13 תירוצים למה אני כן בסדר. זה ההתחלה. אחר כך יש עוד 13 סיבות שאת לא בסדר, לא אני לא בסדר. למה 13 ו-13? זה אחד ואחד להגיע ליוד כי ואף כי. כי הוא מדבר הכל מבין מהשם. כל מה שהבעל אומר לאשתו, זה הכל דיבורים מהקדוש ברוך הוא. אז לא, הוא אומר לה, את אומרת שאני לא בסדר? לא אוכל לעבור הפי של השם אלוקיי. אני כל דבר עושה רק מה שהקדוש ברוך הוא אומר לי. זה דוגמה פשוטה ביום יום שלנו, שאיך אנחנו מתרצים, הרי רק חכה עוד שתי דקות תקשיב לה, אולי היא צודקת, אני לא אומר שהיא צודקת. בוא ניקח איזו אפשרות שאולי האישה, אולי במקרה היא צודקת, כי הכלל הוא שעל כל 100 מקרים פעם אחת היא צודקת. זה הכלל. כל בעל צריך לזכור, אולי אתה במקרה הזה שהיא צודקת, כי לא ספרת, הרי לא עשינו רשימות לזה. אולי בכל זאת היא צודקת, רק דקה, 60 שניות לתת לאדם, שאדם ייתן לעצמו לחשוב רגע, אולי היא צודקת, הכל פתאום הולך בדרך אחרת. אם אנחנו מסתכלים יותר לעומק הדבר, אז רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן בתורה ו', עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. זה צריך קצת להבין מה רבנו מתכוון בנקודה הזאת. הרבה פעמים אנחנו מבזים אותנו. עכשיו, הביזיון
זה, גם רבי נתן, גם הביאור הליקוטים כותב, הביזיון זה לא דווקא שמישהו בא ומבזה אותנו, זה לא בהכרח שמישהו בא ומבזה אותנו. יש אפשרות כזאת, יש גם אפשרות שהקדוש ברוך הוא עושה לנו איזה ביזיון. האדם מאוד רצה להצליח באיזשהו עניין, מסר את הנפש, באמת, הכל עשה בצורה הכי הכי טובה שיכולה להיות, עבד, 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 בנה, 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 בשנייה אחת מישהו בא, הרים את ה... את ה... כל מה שהוא עשה, עזב את זה, בום, התרסק על ה... התרסק. לא הצליח שום דבר. אדם רוצה להתחזק בלימוד התורה. לא, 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 לא נפתוח לו המוח בכלל, לא, בכלל לא מבין, בכל שיודע איפה הוא חי. כל מיני בחינות שעוברות עלינו של כישלונות, אז רבי נתן והביאור הליקוטים כותבים שזה הכל כלוי בישמע ביזיונו אדם וישתוק. מה זה ישמע ביזיונו? למה שאני אשתוק? מבזים אותי, למה שאני אשתוק? הנקודה היא, השתיקה היא, זה, היסוד של השתיקה זה שהקדוש ברוך הוא עכשיו ביזה אותי. ואם הוא ביזה אותי, אז אני צריך להבין שיש פה איזו טובה גדולה מאוד שהוא רוצה לעשות איתי. למה? אני לא יודע למה, אני, לא בהכרח אנחנו חייבים לדעת. אבל אם אדם יתבונן בעומק עומק הדבר, ויזכה להתבונן קצת בפנימיות, יבין שאתה יודע מה, אחרי הכל, זה, לא, זה, לא, זה לוקח כמה שנים להסכים עם זה, אבל הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. הוא סוגר איתי חשבונות והוא מאוד מאוד מדויק בדבר הזה. מה מבלבל אותנו הרבה פעמים? הרבה פעמים מבלבל אותנו, רגע, זה גם כן מה שרבי נחמן מברסלב אמר, ישמע ביזיונו אדם וישתוק, הרי זה שביזה אותי, בדרך כלל עם האישה זה תמיד הולך ככה, הרי היא לא צודקת. מה זאת אומרת? בסדר, אני מקבל, אני לא חולק על רבי נחמן, הוא הצדיק האמת, הוא מתקן את כל הנשמות, אבל הוא לא התכוון למקרה הזה. ולפני בערך 3 שנים הייתי באיזה עניין של שלום בית, והבעל צדיק, באמת צדיק, עובד השם, מתבודד, ברסלבר, לא מתורה, אבל מה, הייתי, שמעתי, ורק היא אומרת לו איזה מילה, הוא מגיב בכאלה גבורות, בכזה תוקפנות. אז היא יצאה לרגע, הלכה להביא שתייה, אמרתי לו, תגיד, למה אתה זה? הרי אתה ברסלבר, למה אתה לא מקיים קצת ישמע ביזיונו אדום וישתוק? קצת, לא עכשיו הרבה. מה הוא אמר לי? אמר לי, אז הוא הסביר לי פירוש עמוק בתורה ו' בליקוטי מוהר"ן. הוא אמר לי, רבנו לא התכוון על אשתי שאני אשמע ביזיונות, זה לא על זה הכוונה, זה ביזיונות אחרים אני צריך לשתוק, לא על הביזיון הזה. אז עכשיו, מה מטעה אותנו? מה הרבה פעמים מטעה אותנו? שאנחנו רואים שבאמת מי שעכשיו צייר אותי, ביזה אותי, הוא באמת לא צודק. עכשיו שימו לב, זה באמת יכול להיות שהוא באמת לא צודק. יכול להיות. אבל רבנו אמר, ישמע ביזיונו אדם ואשתו, גם על זה שהוא לא צודק. לא רק במקרה שהוא צודק אני צריך לשתוק, גם במקרה שהוא לא צודק. הרבה פעמים הזכרנו את המאמר בזוהר, מאמר מאוד ידוע, שבשעה שדוד המלך, הוא היה כבר 1.5 שנים בערך לפני פטירתו, הוא היה מבוגר, אבשלום מרד בו. איזה צער גדול היה לדוד בשעה שאבשלום מרד בו, הצליח להמריד רוב עם ישראל כנגדו, זה היה בסכנה, דוד היה מלך, היה בסכנת חיים, חיים רדפו אחריו כדי להרוג אותו, עייף, צמא ורעב, הכל, בחלישות גדולה מאוד, יצא, תוך כדי שהוא בורח, יצא שימי בן גרה, שהיה אחד מגדולי חכמי ישראל באותו הדור, וידוע, קילל אותו קללה נמרצת. באותו שעה שהוא קילל אותו, היה עם דוד, היה יואב בן צוריה, שהיה גיבור גדול מאוד. יואב בן צוריה אמר לדוד המלך, השם, המלך, תגיד לי, ואני מזכה את יואב בן צוריה לתיקון הכללי שלו. אני מעלה אותו לעולם שכולו טוב. מי בעד? עכשיו, יואב בן צוריה... את שימי, יואב את שימי. עכשיו, באמת, למה יואב פנה לדוד ואמר לו, המלך תתיר לי להרוג אותו? הוא באמת קיים מהלכה. השימי בן גרה מורד במלכות. ברגע שהוא קילל את המלך, הוא נקרא מורד במלכות, הוא חייב מיטה, הוא באמת חייב מיטה. יואב בן צוריה אסור לו לדון אותו. זה צריך או שמקימים בית דין, שזה לא היה שייך באותו זמן, או שלמלך מותר יש הלכה. מלך דן יחידי. זאת אומרת, אם דוד המלך אומר ליואב בן צוריה, תהרוג אותו, הוא באמת אמר לו את ההלכה האמיתית. ומותר לו להגיד, כי מלך דן יחידי. באותו שעה, דוד המלך אמר לו, השם אמר לו כלל. ואז ידוע שהזוהר אומר, יצא בת קול ואמרה, זכית להיות רגל רביעית של המרכבה, מלכה משיחה. אז הוא זכה לבחינה הזאת. ופה, קצת נתבונן בנקודה הזאת. הרי... דוד, אם דוד היה אומר לי יואב בן צוריה להרוג אותו, הוא היה צודק או לא היה צודק? צודק.
הוא היה חייב מיטה. שימי בן גרה באמת חייב מיטה. וגם אחר כך הוא אמר, שנה אחרי זה כבר הוא ציווה את שלמה המלך, את הצוואה שלו, הוא אמר לו, אתה זוכר מה ששימי בן גרה עשה לי? אתה תדאג להרוג אותו. זאת אומרת, החז"ל אומרים, למה דוד המלך אמר לשלמה המלך להרוג את שימי בן גרה? לא, הוא לא כעס עליו. למה הוא אמר לו? כי הוא, שלא יבוא, ששימי בן גרה לא יבוא לעולם הבא עם האבון הזה של מורד במלכות. הוא חייב לתקן את האבון הזה. חז"ל אומרים שדוד המלך ודאי התכוון לדבר הזה. אבל נלמד שתי דברים מאוד יסודיים מהסיפור הזה. דבר אחד, שאף על פי ששימי בן גרה, לא רק שהוא לא היה צודק, הוא גם עשה אבון מאוד חמור שהוא היה חייב על זה מיטה. ובאמת, אחר כך, עבר זמן, אבל שלמה באמת הרג אותו. ובצדק, על פי הדין הוא הרג אותו. הוא היה צריך להרוג אותו, וזה לטובת שימי בן גרה שהוא הרג אותו. כי על ידי זה בעצם תוקן האבון שלו. אז אף על פי ששימי בן גרה לא צדק, מאוד מאוד לא צדק, לא רק שלא צדק, זו הייתה עבירה חמורה מאוד, בזה שהוא קילל לדוד, שימו לב, דוד אומר, קודם כל אני עושה את התשובה שלי, את התיקון שלי. קודם כל אני מקבל את זה באהבה. אחר כך נדאג גם לשימי בן גרה. מה זה? הוא מחלק את זה לשתי עניינים, דוד המלך. לכן אנחנו גם צריכים, הרבה פעמים אנחנו לא שותקים, אנחנו אומרים, רגע, הוא לא צודק. ובאמת הוא לא צודק. למה הוא מדבר אליי ככה? הוא לא צודק. אתה צודק, הוא לא צודק. באמת זה נכון. אבל אתה צריך לדעת, זה שתי דברים. זה שהוא לא צודק, אתה יכול לקחת אותו אחר כך לבית דין. אתה לא יודע, מגיע לו מכות, אולי תשלח מישהו שירביץ לו. לא, זה. אבל עכשיו, קודם כל תעשה את העבודה של האמונה. זה, וזה יסוד מאוד גדול. זה דבר אחד. דבר שני, מה שאנחנו רואים מזה, דוד המלך כל ימי חייו היה עובד את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש אינסופית. ועם כל העבודה שלו, פעם אחת שהוא שתק לשימי בן גרה, זה היה יותר גדול מכל העבודה שלו כל ימי חייו. עד כמה גדול בשמיים הנקודה של ישמע בזיונו ידום וישתוק. עכשיו מי אומר לנו לא לשתוק? בלעם. בלעם אומר לנו, אתה תשתוק? עכשיו הוא 13 סיבות, למה לא לשתוק? אם אני אשתוק, אז יראו אותי כחלש, כי יתאפסו עליי, כפרייר, ואני לא יודע לאיפה אני אגיע, אני אפסיד את הכל, ובפרט אם אני אשתוק לאשתי, השם ירחם, אז היא אישה, מה זאת אומרת, אתה יודע מה, תעשה לי אם אני אשתוק לה, היא תלמד שאני שותק, איזה תיאוריות נפלאות יש בדבר הזה, וכמה אנחנו צודקים, וזה בלעם. זה בלעם, זה הבחינה של בלעם, של השקר שמתלבש במצוות ובטענות בתוכנו. באמת, מה אנחנו יכולים לעשות כנגד זה? יש שתי נקודות שהמלחמה שלנו, על הנקודה הזאת, שתי נקודות. אחד, זה ההתקשרות עם הצדיק, כי הצדיק, כתוב בזוהר, מי היה כנגד בלעם? בלעם היה בשיא בתומה. מי היה בדור שלו כנגדו משה. בקדושה? משה רבנו. אז ההתקשרות עם משה, רק משה יכול לברר את בלעם. להכניע את בלעם זה צריך את משה. זה דבר אחד. דבר שני, שתמיד תמיד צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, הורני השם דרכך, הלך באמיתך. כי תמיד לבקש מהקדוש ברוך הוא את הנקודה של האמת. אם האדם הולך עם שתי הנקודות האלה, אז אומר בינתם בליקוטי הלכות דבר נפלא. שולחים לאדם מלאך של אמת משמיים שיעזור לו לברר את זה. כי באמת אנחנו לא יכולים לברר את זה. התחכום של בלעם בתוכנו, הוא מתוחכם מאוד מאוד. תראו איזה דיבורים. אם מישהו קורא את הפרשה בלי פירוש, הוא אומר, מדובר בפרשה הזאת על אחד הצדיקים הכי גדולים בדור. הכל הוא עושה, לפי הקדוש ברוך הוא מקריב לו קורבנות, מברך את עם ישראל. לכן יש את הפשט ויש את הפנימיות. זה נקודה אחת. נקודה נוספת בהתבוננות בעניין של בלעם, ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל יבוא. אז הוא התחזה לנביא? הוא לא התחזה לנביא, הוא היה נביא. אז נביא שקר? לא, הוא היה נביא אמת. השם דיבר איתו באמת, רק הוא לקח את כל זה לתומה. יודע דעת עליון. כתוב, ראיתי דבר נורא, כתוב, דבר נורא. בלעם, אילו היה בוחר בטוב, הוא היה יותר גדול ממשה רבנו. זה דבר נורא מאוד, זה, יודע דעת עליון. תראה, נראה, אולי נראה את זה. זה למות כיהודי. מה? זה למות כיהודי. זה למות כיהודי.
יש, אני אתבונן בנקודה הזאת בעוד היבט. כתוב במדרש רבה, פרשת שמיני, יש שם את הארבע חיות הטמאות שיש להם סימן תארה אחת. השפן, הארנבת והגמל, הם מעלים גרה, אבל לא מפריסים פרסה שסועה. והחיה הרביעית, שזה החזיר, הוא מפריס פרסה שסועה, שזה סימן תארה, אבל הוא לא מעלה גרה. אם נשים לב בחיצוניות, למי יש סימן, יש שתי סימנים, שתי סימני תארה, מעלה גרה ופרסה שסועה. מעלה גרה זה בפנימיות, זה תכונה פנימית בתוך החיה, ואילו הפרסה השסועה זה למעשה בחיצוניות. אומרים חז"ל שהארבעה החיות האלה מרמזות על ארבע גלויות שעם ישראל עבר: פרס, מדי, יוון ואדום. אדום זה הגלות האחרונה, כל חיה מרמזת על גלות, וגלות אדום זה הגלות שלנו, הגלות האחרונה זה כנגד החזיר. אז אומרים חז"ל, מה זה העניין של, על מה הרמז בפרסה השסועה? שהחזיר אומר, מראה לנו את הרגל שלו, ואומר, תראו, אני חיה טהורה. הוא משקר אותנו. כך אדום טוען שהוא חיה טהורה. מה הכוונה חיה טהורה? הבחינה של תרבות אדום זה, אנחנו אנשי צדק ואמת. אנחנו אנשי צדק ואמת. המשפט שלנו הוא משפט אמת. ההנהגה שלנו זה הנהגת אמת וצדק. ומקימים, ככה הלשון של המדרש, מקימים לעצמם בימה. המושג הזה, מקימים לעצמם בימה, טוענים, אנחנו אנשי אמת, אנחנו האנשי אמת בעולם. זה הפרסה השסועה, זה סימן חיצוני. רק בפנימיות הם לא מעלים גרה. מה זה לא מעלים גרה? שבפנימיות הם הכי רקובים בעולם. מה היסוד שלהם? המדרש אומר, כגון, זה דוגמה שהמדרש אומר, שופט רומאי דן עכשיו מישהו, הוא דן אותו על שלושה עבירות, כישוף, ניאוף וגזל. הוא דן אותו למיטה. תוך כדי שהוא דן אותו למיטה, אומר המדרש, הוא אומר לחבר שלו שיושב לידו, אומר לו, אתמול בלילה עשיתי את שלושת הדברים האלה. אז אתה דן אותו למיטה ואתמול בלילה עשית את זה? איך אתה מסתדר עם עצמך? איך אתה מסתדר? אז מישהו אמר לי, שסיפרתי את המדרש הזה לאיזה יהודי, אז אותו יהודי הסביר לי בצורה מאוד ממוקדת. הוא אמר שבמעשה, המדרש הזה זה אחד מחוקי היסוד של הכנסת. למעשה לא אחד מחוקי, זה החוק יסוד של הכנסת. מותר לגנוב, אסור להתאפס. זה כל היסוד. כל המשפט והתרבות שלנו היום, זה אף אחד לא אומר שאסור לעשות עבירות. רק אומרים, אל תעשה עבירות. עכשיו אם תשאל, מאיפה אנחנו יודעים שלא אומרים שאסור לעשות עבירות? מאיפה אנחנו יודעים את זה? כולם עושים את העבירות. והשופטים ששופטים את העם, הם יכולים לעשות את כל העבירות שבעולם, אז למה אתם שופטים? כי לא, תפסו אותנו. זה החוק יסוד של הכנסת. אפשר להסתכל בחוקי יסוד של הכנסת, זה כתוב. אין איסור לגנוב, לרמות, לשקר. יש בעיה, אם תופסים אותך, אתה תשלם על הכל, אבל אם לא תופסים אותך, הכל בסדר. אז זה נקרא התרבות אדום, זה המדמה. עכשיו, הכי מגוחך פה, שגם הם בטוחים שהם באמת צודקים. הם באמת חושבים שהם אנשי צדק. הם יושבים על כיסא המשפט, הם יכולים להגיד לבן אדם, אתה השם באלף בית ג', והם את אלף בית ג' בעצמם עושים את זה, והם לא רואים בזה עיוות בכלל. למה? כי זה בלעם. זה הנקודה של בלעם, זה המדמה של אדום. היום אנחנו רואים את זה בצורה, אני חושב, מאוד מאוד חריפה. שמישהו שאל אותי, תגיד, איך ראש הממשלה היקר שלנו קרא למפלגה שלו, מכריז על המפלגה שלו, אני ימין, חותם על זה שהוא ימין, ובסוף הוא הולך הכי שמאל. איך זה יכול להיות? אמרתי לו, הוא קיים את דברי חז"ל. זה כתוב, זה חז"ל אומרים את זה. אפילו יגידו לך על ימין שהוא שמאל, והשמאל שהוא ימין, קבל את הדברים. הוא הולך עם הדיבור הזה של חז"ל. הנה, אתה רואה, חז"ל אמרו שהימין הוא שמאל, השמאל הוא ימין, מה אתה רוצה? הוא הולך על פי חז"ל. כל זה, זה הצביעות. הצביעות היא שהבן אדם אומר, אם לא תפסו אותי, אני צדיק. אם אנחנו נתבונן בעומק הדבר, אנחנו נראה שתרבות שלמה, היום כל התרבות היא בעצם מושתתת על העניין הזה, על הנקודה הזאת. אפשר לעשות את הדברים הכי חמורים, את העוולות הכי גדולות, ולטעון
לא, לא רק לטעון, נניף את זה על הדגל ולהגיד, אני הצדיק הכי גדול בעולם. זה התרבות הכי מתקדמת בדבר הזה. כל זה, זה נקרא, זה העניין של בלעם. לכן, העניין של בלעם זה גם בתוכנו וגם בחוץ. ובאמת העבודה שלנו זה לראות איך אנחנו מתחברים עם נקודת האמת. להתחבר עם נקודת האמת זה על ידי, אמרנו, יסוד אחד זה ההתקשרות עם, ההתקשרות עם הצדיק. הנקודה השנייה זה את כל זה בלעם בעצמו מגלה לנו את כל העצות כנגד זה. למה? הוא לא רצה את זה. אבל אומר הזוהר הקדוש שהוא בא לקלל את עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, לא אמר לבלעם אל תקלל תברך, אלא מה הוא אומר לו? את אשר אשים בפיך אתה תאמר. אומר הזוהר הקדוש, מה זה העניין הזה? את אשר תשים בפיך אתה תאמר, ובלעם אומר, הדבר אשר ישים אלוהים בפי אותו אדבר. אומר הזוהר הקדוש, מה ההדגשה פה? מה הנקודה של ההדגשה? גם השם שפתי תפתח. קשור לזה. נגעת גם של השם שפתי תפתח בלעם. האמת, זה עוד יותר גבוה, למה אצלו זה ממש היה בהתגליה. אז הזוהר שואל, למה בעצם הקדוש ברוך הוא אמר לבלעם, הוא היה חכם בלעם, אמר לו בלעם, אתה רוצה לקלל? אני אומר, אני מצווה לך, לך תברך אותם. אני אומר לך, אני מצווה לך, הוא היה מברך. אומר הזוהר הקדוש דבר נפלא, אומר הברכות האלה היו כל כך גבוהות שאסור היה שאדם תמה בכלל יגיד אותם. הוא בסך הכל היה דיסק. ופשוט זה עבר דרכו. כל הדיבורים של הברכות זה עבר. לכן אומר הזוהר הקדוש שכל הברכות של בלעם זה הכל מפי השכינה. ולכן גם הם התקיימו, כל הברכות האלה. אז אחד הדברים שאומר בלעם, אין עם לבדוד ישכון ובגויים לא יתחשב, מי מנע עפר יעקב ומספר את רוב הישראל. תמות נפשי מות ישרים. מה אומר פה? מה זה אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב? אומר רבי נתן כותב, ולקוטע הלכות דבר נפלא מאוד אומר. מה זה אין עם לבדד ישכון? דבר ראשון זה מרמז על העניין של ההתבודדות. רבי נתן כותב, יכול ברכות השחר על החיים. קודם כל זה מרמז על העניין של ההתבודדות. אבל יותר בעומק הדבר, אומר רבי נתן, עם לבדד ישכון, אנחנו לא מקבלים, לא לומדים מהגויים את התרבות שלהם, אנחנו משתדלים בכל כוחנו. זה לא קל, גם אנחנו לא יכולים ביום אחד, אבל אנחנו רוצים להתחבר עם הצינור של החיות של הקדוש ברוך הוא ושל הקדושה. זה נקרא אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. פה צריך קצת לקצת להתבונן בעומק הדבר, מה מתכוון, מה הפירוש שרבי נתן אומר על זה. יש באופן כללי, יש שתי צינורות של חיות בבריאה. באופן פרטי זה הרבה צינורות, אבל בכללות יש שתי צינורות כלליים. הדבר ראשון אנחנו צריכים לדעת, האדם בעולם הזה תמיד מחפש חיות, שמחה, עושר, תענוג. למה אנחנו מחפשים את זה? מה הסיבה שאנחנו מחפשים את זה? כי אנחנו חסרים מזה. אנחנו חסרים מזה, אנחנו תמיד נחפש את זה. אפשר לראות, זה נפשי ורוחני, אבל אפשר לראות את זה גם מהגשמי. האדם תמיד יחפש אוכל. עכשיו האדם רעב, עשה סעודה הכי טובה בעולם, הכי מזביעה בעולם. לכאורה, ברוך השם, הוא טרח, הלך, הביא כסף, לקח את הטבח, השף הכי טוב בעולם, עשה את הסעודה הכי טובה בעולם. לכמה זמן זה הספיק? במקרה הכי טוב. 6 שעות, 8 שעות. לא, נגיד, אכל טוב. 8 שעות, הוא שבע. מה יהיה עוד 8 שעות? עוד לחפש עוד ארוחה. למה? העניין של החסרון של האוכל התחדש אצלו. אז מפה נלמד שזה גם בנפש ובלב וברוח שלנו. זאת אומרת, גם בחיים הרוחניים שלנו, אנחנו כל הזמן חסרים. עכשיו, לכן אדם מחפש חיות. מאיפה אני, מה יחיה אותי, מה ישמח אותי, מה יענג אותי, מה יעיר לי בתוכי את הנפש שלי. כל הזמן אנחנו בעצם מחפשים חיות. זה, למה זה כך? כי כך השם ברא אותנו. זה בעצם, זה מהשם, זה נקרא סוד החלל הפנוי. זה השם ברא אותנו בחלל פנוי, ואנחנו מחפשים כל הזמן איך להחיות את עצמנו. כל זה למעשה נעשה בשביל הבחירה. ואז יש שתי צינורות כלליים ממה לחיות, ממה להתענג, ממה לשמוח,
יש בזה שתי צינורות. צינור אחד זה התורה והקדושה. אדם לומד תורה, אדם מתפלל, אדם מקיים מצוות, זה מחיה אותו. ובאמת, ככל שמתחברים עם זה, זה חיות מאוד גדולה. התורה, זה חיות מאוד גדולה. אבל בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא שם עוד צינור אחד. שזה כל תרבות הגויים. מה זה נקרא? אם תהיה סגן ראש הממשלה, זה תכלית של הבריאה, תכלית החיים. יש אנשים שבעצם כל החיים שלהם מסתובבים להגיע לרגע הזה שמי יהיה סגן ראש הממשלה. למה? כי כל אלה שמכירים אותם מבית ספר העממי ועד עכשיו, יגידו, אתה יודע, אני מכיר את פלוני, הוא נהיה ראש ממשלה. אתם יודעים איזה חיות זאת? אתם יודעים כמה אנשים יכולים 20 שנה לקום בבוקר בחיות עצומה ולהתעורר על העניין, על הצד הזה, שיכול להיות שהוא יהיה סגן ראש הממשלה, וזה הוא כבר רואה במחשבה שלו איך החבר שלו מכיתה ד' יגיד, אתם יודעים, אני מכיר את זה שהוא סגן ראש הממשלה, הוא היה חבר שלי בכיתה ד', אני זוכר אותו בכיתה ד', היה ילד נחמד בכיתה ד'. אבל אדם על המחשבה הזאת 20 שנה יכול לקום בבוקר בחיות עצומה. מה זה? זה צינור חיות, גאווה וכבוד. יש עוד אפשרות להצליח בעסקים במנהטן. אני לא יודע אם אתם מכירים את מנהטן. אם אדם מצליח שם, זה לא ארץ ישראל. ארץ ישראל זה קטע, זה לא... פה אדם מצליח, הרוויח חצי מיליון דולר. שם בעסקה אתה סוגר 2 מיליון דולר. הייתי שם, אז סיפרו לי. בנדלן במנהטן זה עסקה טובה, זה 2 מיליון דולר. זה לא, זה לא דבר גדול. ביום יום, בשגרה של אנשי הנדלן. אדם שמע את זה, שמע סיפורים. הוא יכול להחיות את עצמו 20 שנה בעבודה, במסירות נפש, לקום מוקדם וזה, שאולי יהיה לו עסקה אחת כזאת. זה חיות לזה. יש עוד כמה דברים, עוד כמה נקודות בדרך, התאווה הידועה. אדם יכול לחיות 50 שנה עם דמיונות של התאווה הידועה, וכל בוקר יקום בחיות. מה בעצם? מה השורש הזה? שהקדוש ברוך הוא, בשביל הבחירה ושל העבודה שלנו, בעצם ברא את שתי הצינורות של החיות האלה. זה חיות אלוקות, חיות של העולם הזה, של הגשמיות, של ההצלחות של העולם הזה. אומר רבי נתן, כל ההצלחה של עם ישראל בכלל, ושל כל אדם באופן פרטי, אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. מה זה בגויים לא יתחשב? שאדם לא מקציב לו בחיים את המטרות שלו, את הרצונות שלו, השאיפות שלו, בתרבות הגויים. להיות מיליונר, להיות סגן ראש הממשלה, אלא מה אדם מציב לו בחיים? אני רוצה שהחיות שלי תהיה מהקדוש ברוך הוא. הכוונה על ידי לימוד התורה, התבודדות. עכשיו, אדם יכול לעבוד. זה לא חייב שהוא ילמד כל היום, זה לא זה. אדם יכול לעבוד ולהיות כל היום מחובר עם הקדוש ברוך הוא. זה חנוך היה סנדלר, כל תפירה ותפירה במנהל היה אומר ברור שם כבוד מלכותו לעולם ועד, עושה ייחודים. אדם יכול מתוך מלאכה להגיע לדבקות מאוד גדולה בקדוש ברוך הוא. אבל השאלה היא, הנקודה היא בפנימיות, מה באמת אתה מחפש? עד כל אדם אומר, שישאל את עצמו, מה אני באמת מחפש? מאיפה החיות שלי תגיע? אז אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד, אם עם ישראל זוכה להיות לבדד, לפני זה, לפני שנראה את זה, זה קל, זה קל, זה אין יצרה, אם נחליט את זה. מה, לא יהיה לנו יצרה מחר בבוקר? לא מחר בבוקר, עוד רבע שעה, לא יהיה לנו יצרה. פתאום אדם ירצה ממון, אדם ירצה איזה תאווה, אדם ירצה כבוד. לא, ודאי שיהיה לנו. יש את זה, זה קיים בתוכנו. ודאי שיהיה לנו. אבל מה, הנקודה היא, לא אם יש לנו יצרה או אין לנו יצרה, נקודה אחרת. מה אנחנו באמת רוצים? בפנימיות, לאיזה כיוון אנחנו מסתכלים ושואפים? אומר רבי נתן, אם אדם שואף להגיע באמת אל התכלית האמיתית, שזה התחברות עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא, בגויים לא יתחשב. אומר רבי נתן דבר נפלא, בזה אדם נכנס תחת כנפי השכינה, ואין לשום אדם בבריאה רשות להתקרב אל הבן אדם הזה. אם אדם יש לו נזקים שצריך לדעת, חסר לו בנקודה הזאת. מה הכוונה? כשאנחנו אומרים את זה, זה לא שעכשיו אדם שהולך בדרך הזאת לא יהיה לו יצרה. יש יצרה. יש לכולנו יצרה. והיצרה גם הוא ברסלבר. הוא לא מתייאש. זה לא שעכשיו אם דחינו אותו, זה לא אומר שעוד שעה הוא לא יחזור עוד פעם. אדם עכשיו העליב אותו, פגע בו, קילל אותו, דיבר אליו ממש בתוקפנות ולא יפה וגרש אותו, הוא הלך. עכשיו שואלים כמה זמן הוא הלך?
יש כאלה שמרגישים שזהו, הוא לא יחזור. אין כזה דבר, עד שלא יבוא משיח הוא יחזור. הוא ברסלב שלא מתייש, תמיד הוא חוזר עוד פעם. הנקודה, זה מה שרבי נתן מדגיש, זה לא איפה אני אוחז עכשיו, אם יש לי יצרה או אין יצרה. ברור השם, לכולם יש יצרה, בפרט בדור הזה. הנקודה היא אחרת. למה אנחנו שואפים, על איזה כיוון העיניים והרצונות הפנימיים שלנו, למה הם מסתכלים. אומר רבי נתן, אם אדם נכנס תחת כנפי השכינה בזה שהוא אומר, אני רוצה שהחיות שלי תהיה מהקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שהחיות שלי תהיה מהתרבות הגויים, זה הכוונה, הוא בגויים לא התחשב, לבדד ישכון. מה זה לבדד ישכון? אומר רבי נתן, אדם נכנס תחת כנפי השכינה, אין רשות לשום נברא בעולם לעשות לו נזק הכי קטן בבחינה הזאת. וזה מה שהקדוש ברוך הוא. ועל זה מיד גם אומר רבי לעם, מי מנע אפר יעקב, אומר רבי נתן, מי יודע להעריך ולזכות להשגה הזאת על כל פסיעה ופסיעה שאדם עושה בעולם הזה, אם הוא הולך בדרך הזאת הוא בגויים לא התחשב. אדם הולך לבית כנסת להתפלל מנחה, אדם הולך לשיעור תורה, אדם הולך לתת צדקה, אדם הולך לעבודה כדי שיהיה פרנסה לבית ולשלוח את הילדים ללמוד תורה וכן הלאה. אומר רבי נתן, אדם שהולך עם הנקודה הזאת, אי אפשר לשער, לעתיד לבוא יראו לנו, מה שאנחנו לא יכולים אפילו להשיג עכשיו, מה נעשה מכל פסיעה ופסיעה שאדם עשה בעולם הזה. לא עכשיו מהמצווה שאדם עשה, מהפסיעות שאדם עשה אל המצווה. מה נעשה מזה? זה ראה את זה בלעם, אומר הזוהר הקדוש, בלעם ראה עד סוף כל הדורות, היה כזה במדרגה רוחנית כל הרבה, והוא ראה את כל זה, הוא ראה את גודל המעלה של עם ישראל. מה הוא אומר מיד? תמות נפשי מות ישרים. עכשיו פה קצת נתבונן בנקודה הזאת. אתה בא לאתון שלך ואתה אומר לקדוש ברוך הוא תמות מות ישרים. מה זה, רש"י אומר, מה זה מות ישרים? מה הכוונה מות ישרים? ישרים שבהם. אומרים חז"ל, הוא ביקש למות, לזכות למדרגה של הצדיקים הכי גדולים בעם ישראל. הוא ראה את המעלה שלהם, מה שיתגלה לעתיד לבוא, זה כתוב בזוהר הקדוש, הוא אמר, אני רוצה לזכות למות כמו אחד הצדיקים הכי גדולים שבהם. איך אתה מבקש כזה דבר? אתה בא לאתון שלך ואתה מבקש כאלה דברים? חזר בתשובה. אז נפריך את זה, אתה יודע מצד מה? מצד זה שאיך שהוא ראה שהוא לא יכול לקלל את עם ישראל, מיד שהוא הלך, הוא אמר לבלק, לך ויעצך את אשר יעשה לך העם הזה באחרית הימים. אומרים חז"ל, מה הוא אמר? מה זה יעצך? איזה עצה הוא נתן לו? אמר לו, אתה רוצה להכשיל אותם? שלח לו את הבנות שלכם. והיה את הסיפור עם פנחס וזמרי בן סלו. איזה, מה זה חזר בתשובה? הוא ראה שלא הלך לו בדרך הזאת, אז הוא הלך בדרך אחרת. אבל מה? למה חזר בתשובה? ישמעאל, כן. אבל בכל אופן, באמת כן יש נקודה... ישמעאל חזר בתשובה? בתור נבל אחרי זה, נבל הכרמלי. אומר רבנו אריה הקדוש, רבנו אריה הקדוש בשאר הפסוקים אומר, שאף על פי שהוא בא משקר וצביעות, ואתה רואה שהוא מכשיל את עם ישראל, עם כל זה, אם בן אדם בעולם הזה אומר בקשה אמיתית, תמות נפשי מות ישרים, בהכרח זה בא מהניצוץ הקדוש שהיה בתוכו. והיה ניצוץ מאוד גבוה. אומר רבנו אריה הקדוש, על כן, שהוא אמר את זה, הוא זכה לבוא בגלגול של יהודי. זאת אומרת, זה לא כל בלעם, זה החלק, אותה חלק של קדושה שהייתה בו, בא בגלגול של יהודי, נבל הכרמלי, ובזה התחיל התיקון שלו. התחיל התיקון שלו. אבל פעם, סיפרנו, זה רבנו אריה הקדוש אומר, שנבל הכרמלי, הוא היה גלגול של בלעם, כי בלעם היה בעצם גלגול של לבן, לבן התגלגל בבלעם, ובלעם התגלגל בנבל, ולבן ונבל זה אותם מתיות, ושם היה התיקון שלו. אבל מכיוון שהוא ביזה את דוד המלך, נבל הכרמלי ביזה את דוד המלך, הוא היה חייב על זה מיטה, אז אומר רבנו אריה הקדוש, הוא תיקן הרבה, אבל לא בשלמות. הוא לא תיקן את זה בשלמות. אז מתי הוא כן תיקן את זה בשלמות? אז רבנו ארי לא כותב את זה. לא, בכתבי רבנו ארי לא כתוב על התיקון של נבל. לבן בלעם נבל, כרמלי. אומר, יש ספר שנקרא ספר גלגולי נשמות, ככה זה נקרא, שכתב את הספר הזה הרמה מפנו. הרבי מנחם עזריה מפנו.
הוא היה חי באיטליה, הרמה מפנו, היה אחד מגדולי הדור באותו תקופה, גם בהלכה, והוא קיבל מתלמיד של רבנו הארי הקדוש, הוא קיבל מקבלת הארי. מי זה היה התלמיד שלו? קראו לו רב ישראל סרוג. רב ישראל סרוג, הוא למד אצל הארי הקדוש לפני רבנו חיים ויטל. כי רבנו חיים ויטל לא פגש את רב ישראל סרוג. לפני שהוא הגיע לארי, אז רב ישראל סרוג נסע כבר לאיטליה, והוא העביר לאירופה את הקבלה של הארי. ובעיקר לרמה מפנו. אז לכן הרמה מפנו קיבל סוד הגלגולים מהארי דרך התלמיד שלו, רב ישראל סרוג. והוא כותב שם בספר גלגולי נשמות, הוא כותב גלגולים שהארי לא כתב. שהמעשה זה המאחור, הרמנו חיים ויטל לא כתב את זה. אז הוא כותב שם דבר מאוד מעניין. הוא אומר שבתקופת רבי יהודה הנשיא, הוא היה מעביר שיעורי תורה, והיה כובס, אדם שעסק לפרנסתו, היה כובס, והיה בא כל יום לשמוע שיעור תורה מרבי יהודה הנשיא. ושבשעה שרבי יהודה הנשיא נפטר, זה היה יום שישי, וכתוב, אחרי שקברו את רבי יהודה הנשיא, אז באו מכל ארץ ישראל, מאוד אהבו אותו, היה הנשיא, היה המנהיג של עם ישראל, באו מכל ארץ ישראל, זה היה כבר, זה, לא היו יכולים להספיק להגיע הביתה לפני שבת. אז כתוב שנעצרה חמה ולא שקע חמה באותו יום שישי עד שהאחרון בישראל הגיע הביתה והכין דג לשבת. ככה כתוב בגמרא, במסכת כתובות. ויצא בת קול ואמרה, כל מי שהיה באשקפתי עד רבי, בהלוויה של רבי, מזומן לחיי העולם הבא. ככה אומרת הגמרא, במסכת כתובות. אומרת הגמרא, אותו כובס לא זכה להיות בהלוויה של רבי. וקרה משהו, היה איזה עניין, כל יום הוא היה בא לשמוע שיעור תורה, דווקא בהלוויה של רבי, קרה משהו, הגמרא לא אומרת, קרה משהו והוא לא הצליח להגיע. שהוא שמע שיצא כזה בת קול, מרוב צער, הוא עלה על הגג ונפל. ונפל ומת. יצא בת קול ואמרה, ההוא כובס מזומן לחיי העולם הבא. בגלל שזה היה מתוך צער. אומר הרמה מפנו בספר גלגולי נשמות, אתם יודעים איך הגמרא, חז"ל, איך הם מציינים מלאכת כובס? יש לזה לשון, זה מלכות שבת. איך קוראים מלבן? מה? מלבן, מלבן. זה כבר על שם שהוא מלבן את הבגדים. אומר הרמה מפנו, פה הוא הגיע לתיקון השלם שלו. לבן, בלעם, נבל הכרמלי, וזה שהוא היה כל יום בא לשמוע שיעור תורה מרבי יהודה הנשיא, זכה לתיקון השלם שלו. ולמה? למה היה צריך דווקא לשמוע שיעור תורה מרבי יהודה הנשיא? אומר רבנו הארי הקדוש, כי רבי יהודה הנשיא זה מחבר המשניות. הוא היה נשיא, כתוב, הנשיא היה ניצוץ של יעקב אבינו. ראשי תיבות של הנשיא זה היה ניצוץ של יעקב אבינו. עכשיו אתה, בגלגול הראשון שלך של לבן, אתה ציירת את יעקב אבינו. מה התיקון שלך? תבוא ותשמע לנו שיעור תורה בקביעות, בזה תתקן את זה. לכן הוא זכה לזה. פה הגיע בשלמות התיקון של לבן בלעם בשלמות שלו. בשלמות התיקון שלו. אז זה מה שאומר, תמות נפשי מות ישרים, אם אדם בעולם הזה רוצה משהו טוב, בסוף זה מתקיים. וזה יתקיים. זה התמות נפשי מות ישרים. שהוא זכה בגלגול של הכובס, באמת שיתקיים בו, תעמות נפשי מאוד ישרים. נגיד עוד נקודה אחת. במה איתנו, אם הם זכו, במה איתנו? אז בטח שנזכה. כמה זמן, כמה גלגולים בטח אנחנו כבר. נכון, אתה צודק, אבל עכשיו זהו. עכשיו זה כבר גלגול האחרון. מה? מי אנחנו כל אחד? מי אנחנו כל אחד? אז תדע לך, בדור שלנו, הזכרנו את זה שבוע שעבר, בדור שלנו, אדם שמתחזק באמונה, ביראת שמיים, חוזר בתשובה, הוא מתקן את כל הגלגולים עד האדם הראשון. אתה יודע למה? זה כתוב בספרים הקדושים. אתם יודעים למה? כי רבנו הארי כותב, עבודתו של האדם, חשיבות, המעלה של העבודה של האדם בשמיים, זה לא לפי מה שהוא עושה, אלא לפי הקשיים שהוא מתמודד. ככה רבנו הארי הקדוש כותב. והקשיים של הדור שלנו הם כל כך גדולים, שאנחנו בכלל אפילו לא, לנו עצמנו אין השגה בכלל מה אנחנו עוברים פה. לגבי מה ששאלת. יוסי שאל, כמה, מה עם האיסורים? וזה נכון מאוד.
זה כל הזמן הולך ומתגבר, זה כנראה שאנחנו ממש מקווים, ערב הגאולה, זה כל הזמן הולך ומתגבר הדבר הזה. בכלל עכשיו זה רואים כבר, אנשים כבר לא יודעים בכלל איפה הם חיים, זה, לא יודע, זה, מה שקורה בעולם זה מלמד מה שקורה בתוכנו, אתה רואה, בחוש רואים שהעולם משתגע. שבוע שעבר דיברתי עם איזה שני יהודים שהם קצת בקיאים בנושאים האלה, הם סיפרו לי, למעלה מ-90% במדינת ישראל משתמשים בחומרי הרגעה למיניהם. תיקח מהטבעי, את כל הקשת של התרופות הרגעה או חומרי הרגעה, מחומרים טבעיים עד לגרס וחבריו, כל הקשת הזאת, למעלה מ-90%. אתם יודעים מה זה אומר בעצם? מה זה אומר? מה השמות של הדבר? שאי אפשר לסבול בכלל את העולם הזה, חייבים זה, חייבים איזה חומרים משככי כאבים. זה היום, היום כבר, זה כבר, זה, אני לא יודע אם זה נקרא בכלל שימוש בסמים, זה חומר משכך כאבים. אנשים כבר לא יודעים מה לעשות מרוב השיגעון שעובר. באמת, מה העצה? אינם לבדד ישכון, זה רק התיקון הכללי, התבודדות, התקשרות עם הצדיקים, לברוח רק לאמונה. פעם זה היה עצה טובה בעבודת השם. להתחזק באמונה, בתפילה, זה היה עצה טובה בעבודת השם. היום זה כבר לא עניין של עצה טובה בעבודת השם. זה פיקוח נפש. או שאדם ייקח איזה חומר שיכניס אותו לבועה עד שיבוא משיח, או שאדם יתחיל לרוץ אל הקדוש ברוך הוא. זה למעשה המשנה, בסוף מסכת סוטה, המשנה אומרת על הדור שלנו, הגפן תיתן פירייה ויוקר ימיר, יהיה הרבה הרבה שפע והממשלה תעלה את המחירים. המשנה אומרת, זה לפני 2000 שנה המשנה אומרת את זה, רבי יהודה הנשיא. זה קלה תקום בחמותה, פני הדור כפני הכלב, חוצפה תסגי. המלכות תהפוך למינות, נכון. בסוף מה המשנה מסיימת? אין לנו על מי נשען, על אבינו שבשמיים. עכשיו, אנחנו אומרים את זה, זה לא עצה בעבודת השם. היום פיקוח נפש. האדם משתגע, תוך שנייה, האדם, הוא רואה מה, הכל מתמוטט, כל הערכים, כל המוסריות. היום רואים בחוש, באים אנשים עם העניבות הכי יפות, עם הצברון הכי מסודר, משקרים אותנו ממש בגלוי. זה לא צריך עכשיו להיות איזה בעל השגה. זה, תוך כדי דיבור הם משנים את הדברים שלהם ומשקרים אותנו. רואים, כל זה מה הקדוש ברוך הוא עושה? זה לפני 30 שנה, שמעתי את זה מאדמו"ר מפורוסוב, הוא אמר את זה הרבה מאוד, הרבה פעמים הוא היה חוזר לנקודה הזאת, ממש בחינה של רוח הקודש. הוא אמר שלפני הגאולה הקדוש ברוך הוא הולך להציף מה שיש בתוך האדם, הכל החוצה. הרבה טוב והרבה לא טוב. וכל אחד יתמודד עם, בעוצמות מאוד גדולות בין הטוב ובין המוטב. מה? כל אדם יש לו בחירה, אז הוא אמר, זה הבירור האחרון. הקדוש ברוך הוא הולך לשים מה שיש בתוך הלב של האדם היהודי, והוא שם את זה על השולחן, ואומר לו, תבחר מה אתה רוצה. וזה מה, ואנחנו רואים איך זה קיצוני מאוד. אדם שהולך בכיוון הקדושה, לא ממש שאין קשיים, כל הזמן יש קשיים, יש מלחמות, עולים, יורדים. אבל אתה רואה באמת שאדם שבוחר בטוב, אפילו אם הוא עוד לא מצליח לגמרי, אבל אתה רואה אור אחר לגמרי עליו. מצד שני, מי שהולך לצד השני, אתה רואה, עד הסוף הוא הולך לצד השני. מה שחזל אומרים, מה זה דור משיח? כולו זכאי, הוא כולו חייב. אין באמצע. למה אין באמצע? כדי ללכת עם נקודת האמת עד הסוף. לפני 30 שנה, זה היה מציאות אחרת לגמרי. אמר לנו האדמו"ר, עוד מעט אתם תראו, אנשים שהפאות שלהם מגיעים עד הגרטל, רצים לצד השני. ותראו, אנשים, אז זה בירושלים, אז הוא אמר, מרחוב יפו שם, זה כל הבלגן, רצים לישיבות. אלה רצים לפה, אלה רצים לפה. אתם לא תבינו כלום, הכל יתבלבל פה. אתם לא תדעו בכלל מי באמת צדיק, מי לא צדיק. שום דבר לא ידעו. הכל הולך רק על נקודה אחת, פנימית, בלב. מה אתה רוצה, מה אתה בוחר? זה ממש הנקודה שלנו היום. הקדוש ברוך הוא גם עוזר, האדם בטבעו צריך להיאחז בדברים, הכוונה ביטחון, ברוך השם יש לנו, לפני 40 שנה, אני זוכר שבאמת זה היה לפני, בערך לפני, פחות, לפני 35 שנה, הייתי באיזה אירוע משפחתי שלי,
ואז דיברו במעלת הממשלה והיושר במדינה וזה. אז ניסיתי להגיד, להכניס איזה מילה, זה לא כמו היום, אבל אמרתי, תשמעו, זה, יש עוד ערכים, יש לנו עוד זה וזה. היי, כי המשפחה שלי כמעט עשו לי לינץ' בזה. טוב, הבנתי שאסור לי לדבר. בסדר, אמרתי, טוב, בסדר, אני לא מדבר, שתק. עברו 10 שנים, 15 שנה, נקלעתי כמעט אותם אנשים, כמעט אותו מצב. עכשיו אני אמרתי, זהו, אני לא מדבר, אז אני מקשיב. הם מדברים פי אלף יותר חמור ממני על מה שאני אז רציתי להגיד בעדינות, הם כבר הרבה יותר קיצוני ממני, מה שהם מדברים. מה זה? התבוננתי בזה. פשוט הנסתרות, כל הנסתר בתוך האדם צף ועולה החוצה. היום ממש רואים, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תראה את האמת. אז בעבר, היו בוטחים בממשלה, במשטרה, במדינה, בכלכלה, בפרנסה, והיה סדר כלשהו, היה איזה היגיון בעולם הזה. עכשיו הקדוש ברוך הוא כל יום זורק פצצות, פשוט ממוטט את כל הביטחונות, את כל מה שאדם יש לו להיאחז, הקדוש ברוך הוא ממש מרסק את זה. אז מה נעשה? זה לרוץ אליו. אין ברירה, כפייה דתית לרוץ אליו. אם החילונים אומרים שהדתיים עושים כפייה דתית, אז קודם כל זה לא הדתיים, גם עלינו עושים כפייה דתית. גם אנחנו בתוך הכפייה הזאת, לרוץ אליו, אין ברירה. פשוט אי אפשר להסתדר אחרת. האדם, ורואים, אנשים ממש משתפשים לגמרי. וזה לא שזה, זה לא בעיה נפשית, מחלת נפש. זה פשוט, הכל הולך על הנקודה של האמונה. אז אין במה לאחז. אז זה אין עם לבדה, אין עם לבדה דשכון ובגויים לא התחשב. עכשיו, נגיד עוד איזה נקודה אחת, בזוהר, פרשת השבוע, זה דבר מאוד מעניין. בגלל שבלעם יעץ לבלק את העצה, תחתי אותם, בבנות מואב ובנות מדיין, אז הקדוש ברוך הוא אמר, נגזר על בלעם מיתה. נגזר על מיתה. מתי יחגו את בלעם? בשעה שעם ישראל יצא לנקוב במדיינים, על מה שהכשילו, מה שהמדיינים הכשילו את עם ישראל בבנות מדיין, אז בלעם בדיוק בא לבלק לבקש ממנו שכר. על מה הוא רוצה? על מה השכר? על זה שהוא נתן לו עצה כזאת והייתה מגיפה בעם ישראל ומתו 3,000 אנשים. זאת אומרת, זה תן לי שכר. זה חזרה בתשובה. אבל בעצם... צדיק יסוד עליו. אז כשהוא בא לזה, הוא בדיוק נקלע למלחמה, ואז פנחס היה שר צבא, הוא היה שר הצבא, ופנחס זיהה את בלעם. ואז הוא אמר מיד לתפוס אותו ולהרוג אותו. אומר הזוהר הקדוש, הוא היה מחשף כל כך גדול, הוא ידע בכוח הכישופים שלו לעוף באוויר, בלעם. והוא עף באוויר, ואז לפי הגרסה בפשט, בגמרא, במדרש, פנחס עף אחריו והרג אותו. אבל בזוהר כתוב את זה אחרת, שזה לא כך היה בדיוק הדבר הזה. שבשעה שפנחס ראה שבלעם עף באוויר, הוא שאל מי יכול לרדוף אחריו. ואז בא צליה משבט דן. וצליה משבט דן, הוא אמר, אני יודע לעוף באוויר ואף אחריו. ואז בלעם ראה שצליה משבט דן רודף אחריו. אז הוא נכנס, אומר הזוהר הקדוש, הוא נכנס לחמש אווירים. החמש אווירים, את הכוונה, זה עניינים של תומה. יש באוויר, הזוהר אומר, באוויר יש הרבה... כוחות של תומה. לא, אנחנו לא רוצים לעיין בזה, לא רוצים אפילו להיכנס לזה, אבל יש הרבה כוחות של תומה באוויר. בלעם שהיה מקשור עם זה, הוא נכנס לתוך מסכים של תומה כדי להסתתר מצליה. שצליה ראה שבלעם נכנס לתוך זה, אז הוא אמר לפנחס, הוא קרא לפנחס, הוא אמר לו, בלעם נכנס למקומות האלה, אני מפחד להיכנס לזה, זו תומה גדולה מאוד, אני מפחד שאני אפגע מהתומה הזאת. זה 5G. מה? 5G, יפה. אתה יודע, זה... אין ספק שבכל מושג הרשת, שזה הקרינה הזאת, זה קשור. אנחנו לא יודעים בדיוק איך זה קשור, אבל זה ודאי זה קשור. מה? קשור. יכול להיות שאולי בגלל זה קוראים לה מחשב מחשב? מחשב. דרך אגב, חז"ל אומרים, ותשקף אם סיסרא בעד החלום, בחלון ותיאבב. אז אומרים חז"ל,
הרי הרגו את סיסרא, והיא ראתה את זה דרך החלון, אבל זה היה איזה 300 קילומטר, איך היא ראתה? אומרים חז"ל, יש כישוף שנקרא חלון, ואפשר לראות מרחוק. זה מאוד מעניין. לא, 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 הצטגנין זה משהו אחר. לא, זה, לא. אבל יכול להיות שזה הווינדוס, אולי זה קשור. ביל גייטס, גייטס השערים. ביל גייטס זה חצי מילה? למה דווקא אמרת חצי? ביל. וגם ביל קלינטון. גמרנו אותה, ברוך השם. מצאנו את הסודות שלהם, את השורשים שלהם. דרך אגב, תשימו לב, איך, הרי הכוחות של הטומאה, מי חטא אדם הראשון, כל הבסיס שלהם זה בגלל החטא. כל הכוח שלהם זה בגלל החטא. עכשיו זה מעניין, אתם יודעים מי בעצם הביא את התמונה הזאת של התפוח שאכלו אותו? שזה כל היסוד של הפרסומת של המחשבים? אפל. אפל. מי זה זה? זה ביל גייטס או מישהו אחר עשה? סטיב ג'ובס. שימו לב, אני לא יודע אם הוא כיוון לזה או לא כיוון לזה, תשימו לב שהוא לקח בעצם את החטא. להזכיר לנו, כל המחשב זה החטא של האדם הראשון, זה הכל, משם הכוח שלנו. עשיתם לדעת, אם שאנחנו עושים. מה? עשיתם לדעת, אם שאנחנו עושים. מה? עכשיו, אז אומר הזוהר הקדוש, שצליה פחד להיכנס לשם, הוא אמר את זה לפנחס. אז פנחס אמר לו, אל תפחד, אתה יותר חזק ממנו, מבלעם, ואתה יכול להיכנס ואתה יכול להביא אותו. ופנחס אמר לצליה משבט דן גם למה. הוא אמר לו, הכוח של בלעם בתומה כתוב בפרשה, וילך שפי. מה זה שפי? מלשון שפיפון, נחש. אבל זה חצי. כי שפיפון זה השם של הנחש, ושפי זה חצי נחש. אז הפנחס אמר לצליה, יש שתי כוחות בתומה. יש כוח בתומה של הזכר, בתומה, ויש את הנקבה בתומה. הנקבה יותר חזקה, ידוע. זה הסמך מן והלמד יוד. וכתוב בספרים הקדושים שבאמת היא יותר חזקה ממנו. זה הנוקבה דתאומה רבה. אז הוא אמר לו, פנחס אמר לצליה, דע שכל הכוח של בלעם זה וילך שפי, זה מהזכר שבתומה. ואילו אתה, יש לך כוח להתגבר גם על הזכר וגם על הנקבה ביחד. לכן אל תפחד ממנו. למה? מה המקור של פנחס להגיד את זה לצליה? אז הוא אומר לו, מה? אז הוא אמר לו, שיעקב אבינו בירך את שבט דן, היא דן ידין דן את עמו כאחד שבטי ישראל, היא דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, הנושך יקבי סוס, יפול רובו אחור, ישועתך קיוויתי השם. אז הוא אמר לו, מה יעקב אבינו בירך אתכם, את שבט דן? היא נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח. נחש זה זכר, שפיפון זה גם הזכר וגם הנקבה, לך יש, אתה משבט דן, יש לך את כל הכוחות, אל תפחד. שמע את זה צליה, נכנס, תפס את בלעם והביא אותו. הביא אותו למטה, אמר לו, פנחס, מה לעשות איתו? תהרוג אותו, הרג אותו. ומאוד מעניין שהוא אמר לו, אל תהרוג אותו בשם המפורש. שלא יהיה לו זכות למות בשם המפורש. מכאן שהפוסקים מביאים מזה, מהזוהר הזה, הפוסקים מביאים שבשעת הפטירה טוב להגיד דברי תורה, שזה בחינת שמות קדושים, כי מועיל לנשמת האדם. ככה זה מובא. אז הוא אמר לו, טוב, אז הוא אמר, איך אני ארוג אותו? אמר לו, אתה תמצא דרך. ניסה להעמית אותו בכל מיני דרכים ולא יכל. מרוב התאומה והכישופים שלו לא יכל להעמית אותו. עד שבלית ברירה לקח את צליה, את החרב של בלעם, שהיה לה מצויר שתי נחשים, מכל צד נחש, ובחרב שלו המית אותו. בכוח שלך, אז כתוב, במפרשי הזוהר אומרים, שהאדם שהולך עם תומה מאוד גדולה, אז בעצם התומה בעצמה ממיתה אותו. וזה צליה הבין שבסופו של דבר, שהוא חייב להמית אותו בדרכו שלו. אז זה כתוב, שהאדם הולך עם תומה, הוא חושב שהתומה אוהבת אותו. נותנת לו חיות, נותנת לו שמחה. אם אדם חס ושלום מקבל חיות מהתאומה, התאומה תמית אותו. כך זה כתוב בזוהר הקדוש. ואז אומר הזוהר, ממשיך הזוהר ואומר, ואין לך גיבורים בעם ישראל כמו אלה שיצאו משבט דן. ומתחיל למנות את הגיבורים שיצאו משבט דן. הראשון מגיבורי דן זה עוד לפני צליה. מי זה הזה? מה? נחשון היה משבט יהודה.
חושים בן דן. זה באמת לדן היה רק זה, רק בן אחד, רק חושים בן דן. שתשימו לב שבתורה כתוב חושים. הוא היה בן יחיד שלו? היה בן יחיד, כן. מה? חושימי, כן. והוא היה חרש, חושים. עכשיו כתוב בתורה כתוב חושים בלי וב. חטא שין יוד מם. משיח. מכאן הרמח"ל כותב שזה משיח בן דן. יש משיח גם בשבט דן. אז הראשון זה היה, והוא היה חרש, ופתאום הוא רואה את עשיו מתווכח על הקבורה במערת המכפלה, אז הוא לא הבין זה. הסבא צריך להיקבל את השטר, עד שהביא את השטר שעשיו מכר את מערת המכפלה ליעקב אבינו. חושים לא שמע את כל זה, לא הבין את כל זה, רק רואה עוצרים. הוא ניגש אל עשיו, נתן לו סטירה והפלו את הראש. רק כזה חזק חושים בן דן. הוא הרג את עשיו, חושים בן דן. אז זה הגבורה הראשונה. השני זה צליה משבט דן, שהרג את בלעם. השלישי זה שמשון, שגבורתו כן גבורה של מליה. הרביעי זה עירה יאירי, כך השם שלו. והוא היה משרי הצבא של דוד המלך. וכתוב, אומר הזוהר הקדוש, הרבה הרבה מאות מלחמות, דוד ניצח בזכות עירה יאירי, והוא היה משבט דן. אז זה הגיבור הנוסף. והאחרון, שמו שריה. והוא יהיה שר צבאו של משיח בן יוסף, כי משיח בן יוסף עושה את המלחמות בעולם. משיח בן דוד מגלה את מלכות השם, ומשיח בן יוסף עושה את המלחמות בעולם. ושריה משבט דן יהיה שר צבאו של משיח בן יוסף, ויש אומרים שהוא גם מבחינת משיח, זה המשיח בן דן. אז אומר הזוהר בלשון הזאת, וכשיתגלה שריה משבט דן, תתכוננו כבר לגאולה. זאת אומרת, צריך לבוא השריה משבט דן. אז הגיבורים הכי גדולים בעם ישראל, אומר הזוהר הקדוש, הם משבט דן. זה מה שהשמות שציינו. לכאורה יש פה דבר שצריך התבוננות. שבט דן כתוב, המאסף לכל המחנות. הוא הולך בסוף כל המחנות. ואוסף את העבדות של עם ישראל. וכשבמלחמת עמלק כתוב, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. מי זה הנחשלים? הנחשלים זה הנחלשים. זה העניינים של ה... נכשל ונחלש, זה מאותם אותיות, רק בשינוי הסדר. זה אומר המדרש, אותם אלה שענן פלט אותם משבט דן. כי החלשים זה משבט דן. אז רגע, לא מובן. מצד אחד, אנחנו רואים שחז"ל מציינים שהנחלשים, הנחשלים, החלשים זה משבט דן. מצד שני, אתה רואה שהגיבורים הגדולים ביותר היו משבט דן. אז מה, הם גיבורים, חלשים, מה הולך? אז כתוב דבר נורא מאוד על שבט דן. שבט דן, העבודה שלו זה המאסף לכל המחנות. מה זה המאסף לכל המחנות? זה לאסוף את האבדות שנפלו מעם ישראל. אומר הבעל התניא שכוונת הדברים זה אותם ניצצות קדושה של הדור האחרון שנפלו בעומק עומק ה-50 שערי תומה, שבט דן צריך לאסוף אותם ולתקן אותם. ובגלל שהם צריכים לרדת למקומות כל כך קשים, הם נחלשים. לא בגלל שהם חלשים. בגלל שהם צריכים לעשות עבודה שהעבודה מחלישה. לקחת הבן אדם הכי גיבור בעולם, תן לו עבודה מאוד מאוד קשה, בשלב מסוים הוא יתעייף. לכן, מצד אחד עובר עליהם החולשה הכי גדולה, אבל מצד שני, בעצם הם הכי גיבורים בעם ישראל. אז ברגע ששבט דן זוכה להתחבר עם השורש שלו, אז יכול להיות מהמקום של החולשה הכי גדולה, מיד הוא עולה למקום הכי גבוה. אז זה מה ש... לכן הוא הרג את בלעם. העניין, איך זה מתגלה, איך זה מתבטא העניין של שבט דן. אז למעשה, זה, היום רואים את זה בחוש, זה כל העניין של גוש דן. כל העניין של גוש דן, זה הבירוש, למה זה נקרא גוש דן בעצם? כי זה היה נחלה של שבט דן. תל אביב, יפו, ולפי הרבה מפרשים גם בת ים חולון. זה בעצם פה זה שבט... דן זה רפואה, לא כבוד הרב? מה? דן זה רפואה, לא? סליחה? דן זה רפואה, לא? עם הנחש, בצבא, עם הנחש, לא רפואה, לא? הסמל של הסיפור הזה. לא רפואה? בגלל השפחה. הסמל של מגן דוד. לא, יכול להיות שהוא צודק, אני אבדוק את זה. אני לא זוכר כרגע. צריך לבדוק את זה. כן, כן. כי על הדי... גם נחש עלי שפיפון. כן, כן. לכל שבט היה ציור אחר על הדגל שלו. וכמדומני שהוא צודק שהשבט של שבט דן זה היה באמת עניין של נחש, הם לקחו את זה משבט דן, אז אתה צודק שזה מרמז על עניין של רפואה.
אנחנו רואים את זה באמת בחוש, שכל העניין של גוש דן זה מצד אחד המאסף לכל המחנות, זה ממש הניסיונות הכי גדולים, אבל כל התעוררות של תשובה בשבט דן זה יהיה הכי גבוה. רק בסוד אשר רבנו אומר בתורה י' ב' חלק שני, מה מאיר במקומות המטונפים והבתי עבודה זרה, זה בראשית מאמר סתום, שזה השורש של כל הבריאה. זה ממש דבר והיפוכו. מצד אחד זה העבודה הכי קשה, כי זה במקומות מאוד נמוכים, אבל כשזוכים דווקא מהמקום הזה להתעורר, מתעוררים למקום הכי גבוה. זה העניין של שבט דן. לכן כתוב שדן ידין עמוק כאחד שבטי ישראל. רש"י אומר, מה זה כאחד שבטי ישראל? כמו שבט יהודה. דן זה בבחינת שבט יהודה. והמשיח בעצמו יש לו התקשרות עם שבט דן. שיעקב אבינו ראה את שמשון, הוא חשב שהוא משיח. הרי זו קושייה גדולה. איך הוא חשב איך יעקב אבינו חשב ששמשון זה משיח? כשיעקב אבינו בירך את השבטים, הוא בירך את שבט יהודה. קודם כל הוא בירך את יהודה ואחר כך את שבט דן. אז מה אומר לי יהודה? לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו עד כי יבוא שילו. ואז הוא בירך אותו, משיח יהיה ממך. אז איך יעקב אבינו כמה דקות לפני זה בירכת את יהודה שהמשיח יהיה ממנו, אחר כך שבירכת את דן ראית ברוח הקודש את שמשון וחשבת שהוא המשיח? איך זה יכול להיות? אז זה מסתדר. מה? לא, הוא חושב שהוא משיח בן דוד. קודם כל הם סמוכים אחד לשני בברכות. לא, לא משנה. יש הרבה, אבל איך יעקב אבינו יכל לטעות את הטעות הזאת? מה? למה לא? איך הם יושבים את זה? מה? אז זהו. הוא באמת משיח בן דוד, האמא תהיה משבט דן ואבא יהיה משבט יהודה. אבל אצל שמשון זה היה הפוך וזה הייתה הטעות. לכן אבל הוא חשב שזה יכול להתקיים. כי אביו של שמשון מנוח היה משבט דן ואימו הייתה משבט יהודה. לכן הוא חשב שהברכה של, שהוא ברך את יהודה תתקיים דרך האמא. אבל זה בדיוק צריך להיות הפוך, הנקודה הזאת. עכשיו למה האמא משבט דן? שימו לב, דבר מעניין. בכל גלות מצרים שום יהודי לא היה עם גויה ושום יהודיה לא הייתה עם גוי, חוץ ממקרה אחד. מאיזה שבט? דן. שבט דן. כי שבט דן, הבירור שלו זה בנוקבה. בנוקבה דתאום הרבה. זה המאסף לכל המחנות. זה מה שאומר בעל התניה. זה הבירור הגדול. זה קשור לתל אביב או לא קשור לתל אביב? לא, מי שמכיר קצת את תל אביב. נראה שיש איזה קשר. אבל על כל פנים, צריך לדעת שדווקא, כמובן, אף אחד לא הולך לעשות את הבירור הזה, אבל מי שזה עובר עליו הבירור הזה, שידע שבאמת מי שיזכה להתחזק דווקא מהמקום הזה, יכול לעלות למקום הכי גבוה. והוא באמת... אם זה המקום גורם, אז לא כדאי לעבור דירה. אם הגוש דן זה מה שגורם. חולון זה בתוך הבירור. אז אני אגיד לך. אז אפשר להגיד את זה, אפשר להגיד את זה. אבל אם אדם צריך לגור שם, זה לא יעזור לו. הוא לא ימצא שום דירה בעולם. אדם לא קובע שום דבר בעולם הזה. הוא ימצא דירה, יש לו שכתיות משהו. על כל פנים, זה צריך להעריר, נגיד את זה רק בקצרה, שיש חיבור מאוד עמוק ופנימי בין דן ליהודה. ורואים את החיבור הזה בכמה בחינות, את החיבור של בין דן ליהודה. כי יהודה היה השבט שהולך בראש, שהיו הולכים במדבר, הוא היה הולך בראש, ודן היה הולך בסוף. אז הם רחוקים מאוד אחד מהשני. אבל כשהם היו חונים, אז למעשה דן ויהודה היו חונים אחד ליד השני. החניה הייתה בעיגול סביב המשכן. זה נקרא סוד עולם העיגולים. והעיגולים הם ביחד. שהקצוות הכי גדול והכי רחוק, בעצם באמת הם ביחד. אבל שהולכים ביחד, כשהם היו הולכים, הם הולכים ביושר. זה קו היושר. אז בקו היושר יש עליון ותחתון, ובעיגולים בעצם זה רואים את האחדות. לכן יש נקודה פנימית מאוד עמוקה בהתחברות של דן ויהודה, כי דן הוא הבחינה של המאסף לכל המחנות, זה הבירור הכי הכי נמוך, הכי קשה, באמת יש שם גבורה מאוד גדולה, אבל מתי מהירה בו הגבורה? כשהוא מתחבר ביחד עם יהודה. לכן הוא צריך, לכן המשיח בעצמו, בו עצמו יהיה את השילוב של האבא מיהודה והאמא מזה.
אז דן ידין עמוק, אחד משתי שבטי ישראל, אז כתוב שיש איחוד, יש חיבור שכל מה צריך לחבר את דן ויהודה ביחד. יהודה זה הצדיקים, מוסרים הנפש, דן זה היורדים, וצריכים את כל מה להתחבר. אז אמרתי, על דרך האפשר, זה, אני לא ראיתי זה כתוב, אמרתי, יכול להיות שנוסעים בכביש מספר אחד שמחבר את תל אביב וירושלים, זה את יהודה ודן. אז צריך כל הדרך לכוון בכביש מספר אחד, לעשות את האיחוד של, של דן ויהודה. בדרך אגב, זה כן מעניין, שלאורך מהים התיכון, כלפי מזרח, אז יש את קו הגבול בין שני השבטים, דן ויהודה. פה, באזור הזה, זה היה הגבול בין דן ויהודה. בדקנו קצת איפה זה היה בדיוק. איזה בדיוק? עכשיו, אין לנו ידיעה מדויקת איפה בדיוק עבר הגבול, אבל זה באזור הזה. מה? חולון. יש כמה דעות בזה. יש כמה דעות. יש מי שאומר שבאזור יפו, מדוע באזור יפו? כי כתוב בספר יהושע, בגבולות של שבט דן, שזה מתאר את כל הזה משפך הירקון, יורד לים, עד יפו. השאלה אם יפו המקראית, בזמן יהושע, זה היפו של ימינו. כי אם לא, אז ביפו זה הגבול. יפו לא תלולה בדן. מה? יהוד. כן, אבל לא, כן, אבל אנחנו רוצים, זה נכון, אבל פה בנקודת הים, איפה זה הגבול? כי מי הים זה יוצא מערבה, ישר, אחר כך זה כולל את יהוד ועוד. יהוד תבוא יהודה, זה של יהודה. כן, כן, יהוד זה ודאי של יהודה. השאלה, איך הקו הזה הולך? למרות שזה לא בטוח שזה בעצם, זה לא ראיה שיהוד זה של יהודה, תהיתי, זה לא ראיה. כי לפעמים היו קוברים את אחד מהשבטים בנחלה אחרת. זה לא זה. אבל בכל אופן זה מאוד מעניין. אז יש שאומרים שזה ביפו, ויש מורידים את קו הגבול יותר דרומה, עד, ראיתי עד אזור פלמחים. זאת אומרת, בדעות זה הולך, הנקודה הצפונית ביותר זה יפו, והנקודה הדרומית ביותר זה אזור פלמחים. פה זה איזשהו ספק בין דן ליהודה. יכול להיות שבחולון צריך לדבר גם את דן, גם יהודה, לכן יש ספקות בזה. חולון זה לא דן, הרב, זה לא נראה לי, אבל אנחנו התנדבנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.